That everything would be disrupted, but thank God, because of prayer and everything cleared up, and everything's okay now, thank God. היי, שלום, דוקטור לי. אנחנו נורא מתגעגעים אליך, כבר לא ראינו אותך תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואנחנו מקווים בעזרת השם שאנחנו נראה אותך פה בארץ ישראל, בארץ הקודש, ארץ ישראל, ורצינו למסור גם דרישת שלום לך, חושם גם אבא שלי שיהיה בריא, האנשים שלו, הקהילה שלו, שכולם בעזרת השם יהיו בירושלים הבנויה, ושנזכה שבעזרת השם יהיה שלום, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושיהיה בעזרת השם. 또한 아들이 당위장님의 기도로 상태가 많이 호전됐다며 감사했다.